ערב טוב לכולם, לי קוראים סער בן יוסף, זוגתי כאן דפנה כהן ואני נעביר לכם את הערב הנעים הזה. אנחנו פגשנו את הדבר המדהים הזה שאנחנו יכולים לדבר עליו איתכם לפני כשנה וחצי. הדבר הזה שינה לנו את החיים בכל רמות הקיום. אנחנו לקראת הסוף נדבר גם על הרמה הכלכלית, אבל אנחנו נתחיל באמת מהרמה של גוף האדם והתודעה, הבריאות שלנו. דפנה, תתחילי. איפה נתחיל? מההתחלה. מההתחלה? מההתחלה. איך זה התחיל? אז זה התחיל מזה שדוד דוד דנה המקסים משלומי אמר לנו, אני משתמש במשהו מדהים, לא תאמינו מה קרה לי, אתם חייבים לנסות. ופשוט הלכנו מה שנקרא ללא נודע. וכשפגשנו את הדבר הזה קראו לנו דברים מופלאים כבר מהיום הראשון. דוד היה מאוד מאוד נדיב, ובזמן שהוא ישב איתנו כדי שנעשה את ההזמנה הראשונה שלנו, הוא כבר הדביק עלינו מדבקה, הוא לא נתן לנו להימלט. הוא אמר, אתם חייבים לנסות, אנחנו הסכמנו, לא ידענו מה הולך לקרות, לא ידענו מה הולך לקרות בהמשך, ומאז כבר היסטוריה ואנחנו כאן. אבל בואו נתחיל במצגת, את הדברים האלה נשמור לפעם אחרת או להמשך. ונתחיל. אז ברוכים הבאים לקבוצת קוונטום פילד X39 בעברית. האם אי פעם ניסיתם את הדבר הקטן הזה, שהוא בגודל של מטבע של 10 שקלים, וכמו שאתם רואים הבחורה הזאת שמה אותו כאן על הכתף, אבל אפשר לשים אותו בכל מקום על הגוף, ורק תסתכלו איך העיניים שלה זורחות. עכשיו זה אמיתי לגמרי, ותכף תבינו גם למה. דפנה, למה אנחנו צריכים את הדבר הזה? למה מדבקות X39? להפעלת תאי גזע. ככל שיש לנו פחות תאי גזע, אנחנו בעצם מזדקנים מהר יותר, מתרפים לאט יותר, והמון המון אנשים חווים תסמינים של הזדקנות. לקראת גיל 30, רק חצי מכמות תאי הגזע שלנו בעצם פעילים, אנחנו מגיעים לשיא בגיל 30, ואני צוחקת שאחרי גיל 30 לאט לאט אנחנו נכנסים יותר ויותר למוסך. אנחנו מאבדים בעצם את כמות תאי הגזע בגוף, הגוף מתחיל להרגיש קצת יותר סוג של התבלות, ואנחנו חווים את זה בכל מיני תסמינים, בעייפות, במפרקים, באיברים שאם אנחנו נפצעים אנחנו מחלימים הרבה יותר לאט, בפצעים שמתאחים יותר לאט. כל הדברים האלה בעצם הולכים ונעשים, כל מה שקשור לריפוי של הגוף הולך ונעשה בצורה הרבה יותר איטית, אבל זה משתנה ברגע שאנחנו שמים X39. וכל כך למה? אני אכנס קצת יותר לעומק למה שדפנה דיברה עליו. הגוף שלנו, כשאנחנו נולדים, הוא מושלם. הוא יודע לטפל בעצמו, הוא יודע לתחזק את עצמו, והוא גם יודע לגדול מגוף של תינוק לגוף של מבוגר. עכשיו, כל התחזוקה הזאת, וגם הגדילה עצמה, דורשת תקציב. התקציב הוא תאים. התאים הם תאי הגזע. תאי הגזע הם תאים שהם בעצם פוטנציאליים, והגוף הופך אותם לאיזה סוג תא שהוא צריך. אם הוא צריך לתקן רקמת שריר, הוא לוקח תאי גזע, הופך אותם לתאי שריר ובונה איתם מחדש את רקמת השריר. ורק שתבינו שכל פעולה שאנחנו עושים, הגוף שלנו כל הזמן נשחק. ברגע שאנחנו מפעילים שריר, חלק מתאי השריר שהפעלנו מתים, והגוף צריך להחליף אותם. אז הגוף כל הזמן מתחזק את עצמו. היכולת של הגוף לתחזק את עצמו ולבנות רקמות ולתקן אותם נשארת עד יום מותנו. מה שמשתנה זה התקציב. כי כמו שדפנה אמרה, הגוף שלנו שבילדותנו ובתינוקנו ידע להפעיל מיליארדים של תאי גזע כל יום, מגיל 30 מתחיל לזייף, בגיל 60 זה כמעט נפסק לחלוטין, וזה בעצם תהליך ההזדקנות. אז ברגע ששמים את ה-X39 קורים דברים מדהימים, אחד מהם זה היכולת של הגוף להפעיל תאי גזע, התקציב חוזר להיות תקציב מלא, והגוף בהדרגה פשוט מסדר ומתקן את כל מה שהוא נאלץ להזניח לאורך כל שנות ההתבגרות שלנו, כשהתקציב שלו הלך וירד. עכשיו, מה יש בתוך המדבקה הזאת? הדבר העגול הקטן הזה, קודם כל תבינו שיש כאן 20 שנות מחקר ו132 פטנטים.
אחד הדברים הראשונים שאני חושב שצריך להבין, זה שבניגוד לכל מיני מדבקות שאנחנו מכירים, המדבקה הזאת לא מכניסה שום חומר לגוף. ממש לא. היא פשוט מפעילה בתוך הגוף את היכולת של הגוף לייצר עבור עצמו דברים כמו שהוא ידע לייצר כשהיינו קטנים. אז מה יש כאן? יש כאן, רגע לפני זה, כולנו מכירים את ההמלצה להיות בשמש מדי פעם, כדי שבגוף שלנו יהיה ויטמין D. כולנו מכירים את זה. עכשיו, חשבתם פעם איך זה עובד? למה? איך זה יכול להיות? מה, אור השמש מחדיר לנו דרך האור ויטמין D, ואז יש מספיק ויטמין D בגוף? לא, ממש לא. אור השמש, כשהוא פוגע באור, הוא גורם לאיזושהי פעולה ביוכימית עצמאית בתוך הגוף, שגורמת לגוף לייצר עבור עצמו ויטמין D. כמה נפלא. זה הרי הרבה יותר טוב מאשר לקחת ויטמין D בתוספים, נכון? יפה. על אותו עיקרון פועלת מדבקת X39. יש כאן ננו קריסטלים, זה קריסטלים בגודל של מיליארדית המילימטר. זה כל כך קטן שצריך לבנות את זה מחומצות אמינו, שזה אבני היסוד של החלבון במעבדה, אבל אל דאגה, החומר האורגני הזה שנמצא פה, כלוא, הוא לא חודר לתוך הגוף, הוא משמש כמו מראה. מראה למה? חום הגוף. חום הגוף שלנו זה מקור האנרגיה שמפעיל את המדבקה. חום הגוף שלנו, כמו שאתם יודעים, הוא סוג של אור. אינפרה אדום רחוק. יש מצלמות טרמיות שאפשר לראות ממש את כל התשדורת של חום הגוף של האדם, כי זה תדר שאנחנו לא יכולים לראות בעיניים, אבל הוא קיים, וזה אור. האור הזה פוגע בננו קריסטלים, נשבר ומשוקף חזרה לאור בתדר מדויק שגורם בגוף להרמה של דבר שקוראים לו פפטיד הנחושת, או בשמו המדעי GHK-CU. אנחנו נדבר על זה קצת יותר בהמשך. תכף תבינו מה ה-GHK-CU ברמה גבוהה עושה, אבל בגדול הוא מחזיר את כל מערכות הגוף ברמת ה-DNA למצב צעיר ובריא, והכל חוזר לתפקד כמו שהיינו ילדים. עכשיו, אני שוב חוזר. תזכרו, שום חומר לא חודר מהמדבקה הזאת לגוף, המדבקה הזאת מתניעה בגוף תהליך טבעי שהיה קיים בו באופן טבעי כשהיינו ילדים, והלך ונשחק עם השנים, הוא חוזר לתפקד. זה הכל. ואנחנו קוראים לו הפפטיד המתמיד. אז מי בכלל צריך תאי גזע? כל אחד. איזה בעצם אפשרויות בכלל עומדות לפנינו? לא הרבה. בשלב הזה, או שאנחנו יכולים בעצם לא לעשות שום דבר, לתת לגוף לעשות את שלו, מה שאומר שיש סיכוי שאנחנו נאריך בחיים, אבל האיכות שלנו תרד בצורה מאוד מאוד משמעותית. אופציה נוספת היא לשלם עבור זריקות, להזרקת תאי גזע, שלרוב מאוד מאוד יקרות, הן גם לא ממש חוקיות בחלק מהמקומות, והן גם לא תמיד בטוחות, או שתחפשו שיטה אחרת לשיפור הבריאות, אבל יש לנו את האופציה הזאת, אז אפשר פשוט להשתמש ב-X39, השימוש הוא פשוט מאוד, וכמו שאמרנו קודם, לא בולעים, זה לא תוסף, לא צריך לזכור בין הארוחה לפני הארוחה, אנחנו פשוט מדביקים אותו בפשטות על אור הגוף כמו פלסטר. זה דיוויד שמיט, חברים, זה האיש המדהים שהמציא את כל הטכנולוגיה הזאת של להפוך את חום הגוף לתדר שמפעיל בגוף דברים טבעיים. אוקיי? הוא מדען מאוד מאוד מוערך בארצות הברית, הוא זכה פעמיים בפרס הטכנולוגיה המתקדמת. את דרכו בכלל, דרך אגב, הוא התחיל לפני יותר מ-20 שנה. אתם מוזמנים לקרוא עליו, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, אבל הכל התחיל מזה שלפני יותר מ-20 שנה צבא ארצות הברית פנה אליו כמדען מוערך, וביקש ממנו להמציא משהו שיעזור לחיילי צבא ארצות הברית להיות יותר אנרגטיים. ושם הוא חיבר אחד ועוד אחד, אור שמש, ויטמין D, יש דרך להפעיל, וככה המציאה את הטכנולוגיה הזאת שיש עליה 132 פטנטים, שהופכת את חום הגוף שלנו לתדר שמפעיל בגוף משהו טבעי. הדבר הלך והתפתח, נמצאו כל מיני תדרים שמפעילים כל מיני מערכות פנימיות בתוך הגוף שלנו, בריאות כמובן, אבל בשנת 2020 התגלה התדר שמפעיל את אותו פפטיד נחושת שדיברתי עליו, והמדבקה שנקראת X39 יצאה לעולם. עכשיו שימו לב, החברה
היום כבר, סליחה, זה מלפני 3 שנים, החברה היום כבר בת 22, סליחה, בת 20, חגגה 20, ממש לא מזמן. במשך 15 שנים, עוד לפני שהומצא ה-X39, החברה הזאת גלגלה מחזורים של $20 מיליון בשנה עולמי. מהרגע שיצא ה-X39 לאוויר, אותו מנגנון שמפעיל את מערכת תאי הגזע שלנו, המחירות של החברה קפצו תוך שנתיים מ-20 מיליון ל-280 מיליון. זה היה לפני שנתיים, היום אנחנו כבר מתקרבים ל-600 מיליון, וזה רק הולך ועולה, וזה רק בגלל שאין אדם שלא צריך את זה, רוב האנשים עדיין לא שמעו על זה, אתם כאן כדי לבדוק את זה עבור עצמכם, וגם להפיץ את הבשורה הזו הלאה, כי אנחנו רוצים אנושות בריאה. דפנה. המוצר הזה בעצם הוא מוצר שהוא Game Changer אמיתי, הוא משנה את כל חוקי המשחק מסיבה מאוד מאוד פשוטה, אין לו מתחרים בשוק. הוא מוגן בלמעלה מ-130 פטנטים, הוא בעצם ממש דומה כמו למעבר מטלפון חוגה למי שנמצא פה וחי פה בשנות ה-70, עד למעבר של טלפון נייד, לפעמים אפילו קשה לתפוס את גודל הפשטות שיש פה, כי הטכנולוגיה הזאת בעצם מאפשרת לנו לשנות את כל החיים שלנו, לשנות את הבריאות שלנו, ובעיקר לשנות את המודעות שלנו לגבי האחריות לגבי הבריאות שלנו. בחוברת הזאת אפשר למצוא את כל המחקרים, עוד סיפורים לגבי X39, יש הרבה מידע. מי שרוצה להתעניין, מי שרוצה לבדוק עוד, תלכו ותחקרו, אבל הדרך הטובה ביותר היא להתנסות בזה בעצמכם. אז מה קורה כשאנחנו מחזירים לגוף את היכולת להפעיל את תאי הגזע? ברמה השטחית, הראשונית, אתם יודעים, רוב האנשים הרי רגילים, סימפטומים, זה תרופה לזה, זה תרופה לזה, זאת לא תרופה. זה פשוט מחזיר את הגוף ליכולת העצומה והטבעית שהייתה לו כשהיינו ילדים. אבל מה קורה לאנשים קצת יותר מבוגרים, שפתאום הגוף שלהם חוזר להפעיל תאי גזע? אז ברמה הסימפטומטית, ההקלה על כאבים היא מאוד מאוד מהירה. יש לנו אלפי עדויות על הדבר הזה, וכאב זה דבר שמישהו פעם אמר לי, אם אתה מעל גיל 50 ואתה קם בבוקר ולא כואב לך כלום, סימן שאתה מת. אז אנחנו מתקרבים כבר לגיל 60, אנחנו קמים בבוקר ולא כואב לנו כלום. אנחנו חיים. מאוד, מאוד בחיים. הלאה, הקלה על מצבי דלקת, הגוף מרפא דלקות בקצב וברמה הרבה יותר מהירה מאשר בלי. זה תומך מאוד בריפוי פצעים, סתם תחשבו, שוב, ילד קטן, יש לו תקציב עצום של תאי גזע, נחתכת לו האצבע, זה נסגר עוד באותו יום וגם לא נשארת צלקת. תיקחו אדם בן 70 ותחתך לו האצבע, לא ייקח לו יום אחד, זה ייקח הרבה יותר, כי שוב, יש לו פחות, כמעט אין לו תקציב של תאי גזע כדי לבנות מחדש ולתקן את הרקמות. גם אצלו זה יכול להסתבך, לעשות דלקת, שתזלוג לתוך בקיצור, חבל. למה? הלאה. מוסיף אנרגיה, חיות, חיוניות, חבל לכם על הזמן, איזה אנרגיה יש לנו, איזה כיף, כמו של ילד. תסתכלו על ילדים קטנים, הם לא מתעייפים, נכון? למה? יש להם תקציב, לא. משפר צלילות מנטלית, זה אחד הדברים הכי מדהימים שקורים. הזיכרון משתפר, השליפה מהזיכרון הופכת להיות הרבה יותר פשוטה, הריכוז משתפר, המחשבות הופכות להיות הרבה יותר קלות, פחות מסובך, באמת, פחות מסובך, כמו שהיה כשהיינו ילדים, כיף. לכל מי שעושה כאן בפעילות ספורטיבית, אתם תגלו שהתוצאות שלכם משתפרות, הן הרבה יותר טובות, הרבה יותר מהירות, אם זה חדר כושר, אם זה כל ענף ספורט אחר. שוב, פשוט כי לגוף יש יכולת יותר גבוהה, וגם ההתאוששות מאימוני כושר או מאחרי משחק כדורגל אינטנסיבי, הרבה יותר מהירה ממה שהיא בלי זה, כי שוב, לגוף יש תקציב הרבה יותר גדול. אחד הדברים המדהימים שאתם גם תראו, וזה קורה על הדרך, ואף אחד לא מתכוון לזה, אבל זה מדהים, ותכף תבינו גם למה, כי הגוף מתחיל לייצר גם קולוגן עבור עצמו. העור שלנו חוזר אחורה במראה שלו, תכף תראו גם תמונות, זה מדהים. זאת אומרת, אם מישהו רוצה,
זה נורא מצחיק, אני לפעמים אומר, אנחנו מצטערים, אבל זה מלשון של להפוך להיות צעירים יותר ויותר. אז אני מצטער שאני מצטער, אבל בעיקר אני מצטער על מי שעוד לא משתמש בזה. בואו נעבור הלאה. ניכנס קצת יותר לעומק, ברשותך דפנה, נבין מה קורה כאשר רמת פפטיד הנחושת בדם שלנו עולה. פפטיד הנחושת מפעיל בגוף שלנו הרבה מעבר לתאי הגזע. זה דרך אגב ההיילייט, אבל יש עוד הרבה מאוד מערכות שמה שנקרא חוזרות לתפקד כמו שהם ידעו לתפקד כשהיינו ילדים. אז הדבר הראשון שקורה ברגע שמתחילים להדביק את ה-X39, שוב תזכרו, הוא משדר תדר אור לאור שלנו שגורם לרמת פפטיד הנחושת בדם לעלות, ואז בתהליך 4,000 גנים מתוך 12,000 הגנים שלנו ברמת ה-DNA מתאפסים וחוזרים לקוד המקורי, כפי שהתכוון זה שברא את גוף האדם. הרי גוף האדם הוא דבר גאוני כשהוא עובד מדויק. אחד מהגנים האלה, שמו P63, זה הגן שאחראי על הפעלת תאי הגזע בגוף שלנו. אז מעבר לזה שהגוף מתחיל לייצר מחדש ולהפעיל מחדש תקציב מאוד גדול של תאי גזע כל יום, עוד דברים רבים קורים בתוך המערכות, והן משתמשות בתקציב המדהים הזה של תאי הגזע כדי לסדר, לתקן, והכל תהליך והכל בהדרגה. עכשיו, מה שאתם רואים כאן מול העיניים זה סיכום של 80 מחקרים קליניים שתמצאו בחוברת הזו ובעוד הפניות שנפנה אתכם לאתרי מחקרים, וזה מה שנקרא על קצה המזלג. אחד הדברים המדהימים שקורים לאחר 6 שבועות של שימוש, המוח שלנו מקבל איזון, ומוכח קלינית, ואני גם עד לזה באופן אישי, תסמינים שקשורים לפוסט טראומה, שזה בדרך כלל חרדות ודיכאונות, נעלמים מחיינו. זה אמיתי. עכשיו, אני אעצור פה. אם זה היה עושה רק את זה, יש לנו כאן תשובה לצורך מטורף של החברה הישראלית. תסתכלו מה קורה לאנשים בשנתיים האחרונות, בעיקר בזמן האחרון. עברנו את הקורונה, התחילה המלחמה, התחילה זה, ועכשיו כאילו, אנשים ב7 באוקטובר, המלחמה הנוכחית, רוב האנשים חיים פה בחרדה, בדיכאון, אנשים חווים טראומות, וזה משפיע על כולם. עכשיו, מה קורה לבן אדם שנכנס לחרדה, לדיכאון? הוא לא מתפקד. זה משפיע על כל החיים שלו ושל כל הסובבים אותו. החברה צריכה להשקיע. בקיצור, יש לנו פתרון פה, והוא עובד. מדהים, מדהים. אבל זה לא רק זה. שימו לב מה קורה לאחר 3 חודשים של שימוש רציף, מופעל, מה שנקרא, הבית חרושת הפנימי של הגוף, לייצור קולוגן. קולוגן. כמה נשים אתם מכירים שצורכות תוספי קולוגן כדי לעצור את תהליך ההזדקנות של העור, שמורחות קרמים שיש בהם קולוגן, מוציאות על זה אלפי שקלים, רק כדי לעצור קצת או להאט את תהליך ההתקמטות וההזדקנות של העור. פשוט וקל, הגוף מתחיל לייצר את הקולוגן בעצמו, זה נובע מבפנים, ותכף תראו את התוצאות. חוץ מזה שקולוגן הוא גם חיוני לכל הנושא של מערכת השלד, השרירים, המפרקים, שגם הולכים ומשתפרים, אם יש שם איזושהי בעיה. נקודת האל-חזור, מה שנקרא, או הנקודה המדהימה שקורית, וזה מוכח מחקרית, לאחר 6 חודשים של שימוש רציף, קורה היפוך הגיל הביולוגי. זאת אומרת, מכאן אנחנו מתחילים להצטער, מה שנקרא. אחד המחקרים מראה שלאחר שימוש של חצי שנה, הגיל הביולוגי של כלי הדם והלב חזר אחורה 8 שנים. עכשיו, דמיינו, לכל המערכות הפנימיות של הגוף, עזבו מה קורה לנו בחוץ, שאנחנו נראים צעירים יותר ויותר, חיוניים יותר, יש לנו אנרגיה, מה קורה לכל המערכות בתוך הגוף, שבאופן טבעי הולכות ונשחקות ומזדקנות, כאשר הן חוזרות אחורה בגיל הביולוגי 8 שנים, וזה אחרי חצי שנה. מה קורה אחרי שנה? חזרנו עוד 8 שנים אחורה, בגיל הביולוגי. מה קורה אחרי 1.5 שנה? הבנתם. וואו. בואו נמשיך. וזה הזמן לומר, דפנה. זה המקום להזכיר שאנחנו לא רופאים, אנחנו לא אנשי רפואה שלכם, וכל המידע שיש פה לא נועד להבחן, לטפל, לרפא או למנוע כל מחלה. יש פה מקרים שאנחנו ממליצים לא להשתמש, אם את אישה בהיריון, אם את מניקה, אם יש לכם כל בעיה אחרת שהיא מורכבת יותר,
זה הזמן להתייעץ עם המטפל שלכם או הרופא שמטפל בכם ולבדוק את זה. מה שכן, אנחנו מקבלים פה משהו נהדר, שזה לקחת אחריות על הבריאות שלנו, לסמוך על הגוף, שהוא מכונה סופר חכמה, ולתת לו לעשות את העבודה לבד. איך זה יכול להשפיע עליכם? אנחנו לא יודעים. רק אתם יכולים להתנסות ולראות מה קורה לגוף שלכם. דבר אחד שהוא בטוח וודאי, נזק. לא יכול לקרות, בשום פנים ואופן לא. זה מפעיל מערכות טבעיות של הגוף. דרך אגב, אחת הסיבות אתן לכם דוגמה, למשל, ושוב, אנחנו לא רופאים ולא זה, אבל ניקח לדוגמה בן אדם שהשתבש לו בגוף משהו, ויש לו לחץ דם גבוה. לחץ דם גבוה זה לא דבר שמזניחים אותו, כי הוא מסוכן. אז בדרך כלל בן אדם כזה הולך לרופא, מקבל תרופה שמורידה לו את לחץ הדם, והוא חי עם התרופה הזו כדי לשמור על לחץ דם מאוזן. אותו אדם שמתחיל להשתמש במוצר, הגוף שלו מתחיל לחזור אחורה, ובדרך כלל מתוקנת הסיבה בהדרגה שגרמה ללחץ דם הגבוה. עכשיו, אם אותו אדם ימשיך לקחת כדור שמוריד את לחץ הדם, אבל לחץ הדם שלו לא יהיה גבוה בלי כדור, אלא יהיה מאוזן, אז הוא פתאום יהיה לו לחץ דם נמוך. זאת אומרת, בכל מצב שבו אנחנו מטופלים, כשאנחנו פוגשים את זה, על ידי רופא או תרופות, יש תהליך שצריך להיות גם מפוקח על ידי רופא וגם על ידי בדיקות, כדי לדעת איך אנחנו לאט לאט חוזרים לאיזון, מבלי לעשות בלגן גדול מדי. אני מקווה שהבנתם. איך משתמשים ב-X39, דפנה? פשוט וקל. כל מה שנשאר לכם זה לקחת את המדבקה, לפתוח אותה. גם הדבק במדבקה הוא דבק היפואלרגני, ולשים אותה על הגוף 12 שעות. אפשר לשים אותה במיקוד בין השכמות, מה שנקרא חוליית C7 בגב, אפשר לשים אותה מתחת לטבור, אפשר לשים אותה בכל מקום אחר מלבד על פצע פתוח. אנחנו מניחים את המדבקה על הגוף ל-12 שעות, דואגים לשתות כמה שיותר מים, שזה אומר 2 ליטר לפחות, 2 ליטר פלוס, תלוי בגובה שלכם ובמשקל שלכם, ואחרי 12 שעות אנחנו מורידים אותה, אפשר להתקלח איתה, אפשר להרטיב אותה, אפשר אפילו להיות איתה בסאונה בים המלח ובבריכה, אין שום מניעה, ואנחנו אחר כך נותנים לגוף בעצם לנוח 12 שעות, כי בזמן הזה הגוף ממשיך לרפא את עצמו. וגם אם שכחתם לשים אותה עוד שעה, שעתיים, לא יקרה שום דבר. אז בעצם, רגע, דפנה, מדובר על טרחה איומה, כי מה, כל בוקר אני אקום ואני, אחרי שאני צריך שיניים, אני צריך להדביק, אני צריך לשתות מים, אחרי 12 שעות אני צריך להוריד, ואז כאילו ללכת לישון, לקום בבוקר, שוב לצחצח שיניים, שוב להדביק, זה בעצם כל הטרחה. בעצם. תחשבו כמה זה פשוט. כמה זה פשוט וכמה זה מתמזג בתוך החיים. והמדבקה הזאת זה ללכת טעים ולהרגיש בלי. לא תרגישו שהיא שם. כיף. היא יכולה גם להיות מתחת לחולצה, מי שלא רוצה שיראו, אפשר לשים אותה גם פה. מה שבטוח זה שאחרי שמשתמשים בה לאורך זמן ורואים את התועלות שיש בה, אנחנו גם לא רוצים להפסיק וגם לא שוכחים לקחת אותה, ועל זה יכולים להעיד פה הרבה מאוד אנשים שמשתמשים במוצר המדהים הזה. תודה דפנה, הייתי באמצע משפט, יש אנשים שהולכים איתה כאן, שמים אותה פה על היד. למה? כדי להזכיר לעצמם שהשעון הביולוגי שלהם הולך אחורה. ללה. נעבור הלאה. ספרי לנו מה אנחנו רואים פה, דפנה. כאן אנחנו בעצם רואים אתר שבו אפשר למצוא המון מידע על המוצר ועל הטכנולוגיה. האתר הזה נקרא startx39.com, מוזמנים לבקר בו, להיכנס, לראות ולהחכים. אני רק אתן לכם דוגמה, כי רוב האנשים לא קולטים את זה. בואו נדגים לכם מה זה האתר הזה. מכיוון שהאתר הזה, קודם כל, תראו, ניתן לתרגם אותו ל-104 שפות, גם לעברית. הנה תרגמתי אותו לעברית. ומה אנחנו רואים פה? המון מידע, סרטונים מאוד ברורים, הסברים, ושימו לב, מפגש עם מי שהמציא את זה, יש כאן המנכ"ל דויד שמיט, המדע מאחורי X39,
עוד רופאים ופרופסורים ודוקטורים שמסבירים ומדברים. כאן, תסתכלו, יש לכם הפניה לעוד אזורים מדעיים, תגלשו, תסתכלו, תלמדו, תקראו, תחכימו, זה מדהים. רק בואו נקפוץ רגע לפה, אוקיי? הופה. פה אנחנו קופצים לספרייה שהוא אתר רשמי של ממשלת ארצות הברית, כן? ספרייה רפואית של מחקרים. מילת החיפוש שלנו כאן היא פפטיד הנחושת, GHKCU. תסתכלו, יש כאן 149 מחקרים שנערכו ב-40 השנה האחרונות על פפטיד הנחושת, שנחשב בעולם המדע והרפואה למעיין הנעורים, בגלל מה שהסברתי לכם. מי שמעניין אותו מחקרים, עולם ומלואו. מדובר פה על תאי גזע ועל הקולוגן, כל הדברים שהראינו לכם שם בסיכום של זה, כאן תוכלו לראות את זה, מה שנקרא ברמה המדעית. אוקיי? זה אתר סטארט X39, בואו נחזור אל המצגת שלנו, בבקשה, הדבר הבא. הבטחנו לכם תוצאות חיצוניות, דפנה, מה אנחנו רואים כאן? אז פה אנחנו רואים בעצם אישה שהשתמשה במדבקות במשך שנה. אנחנו רואים מה קרה כשהיא התחילה, איך נראה אור הפנים שלה. אנחנו רואים מה קרה לה אחרי 42 יום ומה קרה לה אחרי 355 ימים. זה נראה כאילו היא עברה ניתוח פלסטי. כל הפנים שלה מתוחות, הכתמים מתחת לעיניים נעלמו, השקיות מתחת לעיניים נעלמו, ואני חושבת שהיא נראית פה צעירה כמעט ב10 שנים. וזה ללא נגיעה של סכין מנתחים. תוצאה פנומנלית. או ללא שום תוסף או מריחה של קרמים, זה קורה באופן טבעי. עכשיו, מה שמדהים זה שרוב האנשים שמתחילים את המסע שלהם עם ה-X39, בכלל לא מעניין אותם איך הם נראים, כי כואב להם, כי יש אלף ואחת דברים שקשורים לגיל, מרגישים עייפים, רוצים להרגיש יותר טוב, וכל הסיפור הזה של אור הפנים קורה על הדרך ללא שום מאמץ. האישה הזאת בכלל לא ציפתה שזה יקרה לה, היא פשוט שמה לב מה קורה. ולקחה תמונה מכאן, תמונה מכאן, תמונה מכאן, חיברה, וואו. דרך אגב, גם דפנה ואני, לאחר 1.5 של שימוש, חברים שלנו שלא ראו אותנו 1.5, אומרים לנו, אתם נראים 10 שנים יותר צעירים. וזה נכון, זה אמיתי. בדקנו תמונות, לגמרי. שווה. מה אנחנו רואים פה, דפנה? כאן אנחנו רואים אישה בת 62, אפשר לראות מה קרה לה באור שהוא במפתח החזה, אזור שבדרך כלל נשים מאוד מאוד קשה לחשוף אותו כשמתחילים שם קמטים, זה כמו מין חצי כרטיס ביקור מעבר לאור הפנים. אפשר לראות מה קרה פה מינואר 2022 ועד 14 ביולי 2022, תוך חצי שנה בלבד. אפשר לראות שהקמטים פשוט כאילו מישהו גייץ אותם, האור נראה הרבה יותר מתוח והרבה יותר צעיר. או בשפה אחרת, היא פשוט הצטערה. היא כל כך שמחה שהיא הצטערה, שהיא לא הצטערה, היא שמחה. הלאה, צוואר. גם כאן אפשר לראות את השינוי המאוד מאוד משמעותי, גם סביב השפתיים, כל מה שקשור לקמטי הבעה. שוב, זה דבר מדהים, הכל נראה הרבה יותר אלסטי, הרבה יותר מתוח, והאור נראה גם הרבה יותר מוצק. תענוג. סיפור מדהים. האישה הזאת, תסתכלו, אם תסתכלו על סדר התמונות, באופן טבעי, כאן היא צעירה והיא הולכת ומזדקנת, אבל זה בדיוק ההפך. זאת מרסי, שבשנת 2019, מה שנקרא אחרי מאבק אימתני, באמצעות הקרנות, כימותרפיה, היא עברה סרטן שד, שלב 3, ממש, היא הייתה על סף מוות. ככה היא נראתה כשהיא סיימה את הטיפולים הכימותרפיים שלהם ב-2019, פגשה את המדבקות ושימו לב מה קרה לה, איזה תהליך שיקום, והיא נראית היום 10 שנים יותר צעירה ממה שהיא נראתה ב-2019. ובעצם היא הזדקנה ב3-4 שנים, הגוף שלה והמראה שלה חזרו אחורה יותר מ10 שנים, או יותר. סיפור מרגש. מי זה דפנה? זה איתן פז, האיש המדהים שבזכותו כולנו משתמשים במוצר הזה וממשיכים להפיץ את האור בעולם. כאן הוא נמצא בכנס של בכירים בחברה,
שהיה בחודש אוקטובר, ולידו נמצאת אישה בת 80 פלוס, נושקת ל-90, שעושה את העסק בהצלחה רבה. יש פה גם מעבר לשימוש האישי, הזדמנות עסקית, ואם אנשים בגיל 90 עושים את העסק, אז הם כנראה יודעים מה המדבקה הזאת יכולה לשנע ולהניע בתוך הגוף, ואין סוף בעצם לאפשרויות שתמונות פה. לגמרי. אני רוצה לספר לכם, מה שאתם רואים כאן, דרך אגב, בצד שמאל, שימו לב, זה איתן שלנו, הוא נמצא כאן עם אוניקס. אוניקס היא אחד האנשים הראשונים שהתחילו להשתמש במוצר הזה בשנת 2020, והיא מה שנקרא, פתחה את כל הקהילה הענקית הבינלאומית העולמית, שאנחנו חלק ממנה, של משתמשי X39. אוניקס עצמה, אישה שבשנות ה-60 לחייה, היה לה בעיות בחניכיים. גם לי דרך אגב, ותכף אני אספר לכם על עצמי. וכאן אנחנו רואים תרשים של החניכיים שלה, כפי שהם היו בתחילת התהליך. היה לה רופא חניכיים, הוא עשה לה מיפוי, הוא אמר לה, יש לך כיסים, את תצטרכי לעבור ניתוח, אנחנו נצטרך לטפל בזה, כי אחרת טיפלו לך השיניים. ולאחר שנה שבה היא אך ורק השתמשה ב-X39, שימו לב מה קרה לחניכיים שלה. הכיסים נעלמו, החניכיים, נסיגה לא רק נעצרה, אלא הם נבנו מחדש, השיניים התייצבו, וכאן אתם רואים את זה, מה שנקרא אמיתי ומדעי, ובהמשך רופא השיניים שלה פשוט אמר לה, תעזבי אותי בשקט, לא עושה לך יותר מיפויים, לכי מפה, תשאירי מקום לאנשים שצריכים אותי. אין לי מושג איך החניכיים שלך נרפאו ככה, בחיים לא ראיתי דבר כזה, אבל תעשי לי טובה, אין לי זמן בשבילך. לי קרה אותו דבר, דרך אגב. אני 20 שנה סבלתי מנסיגת חניכיים, היו לי דלקות, השיניים שלי כבר לא היו יציבות. הייתי באותו מצב, אמרו לי, אתה צריך ניתוח, או שעוד 3 שנים לא היו לך שיניים, כי הם פשוט טיפלו. חודש וחצי לאחר שהתחלתי להשתמש במדבקה, לא ציפיתי, לא חשבתי, גם לא ידעתי מה שאני יודע היום. הלכתי לטיפול הקבוע שלי אצל השיננית, שלתחזוקה הייתי כבר צריך להיות אצלה פעם ב3 חודשים. היא מתחילה לעבוד על השיניים שלי ואומרת לי, נורא מוזר, לא מדמם לך. ובאמת, שמתי לב שבאמת בחודש הזה שהשתמשתי במדבקה, לא היו נפיחויות, לא היו דימומים, זה לא הטריד אותי, אבל לא שמתי לב לזה, כי כשמשהו לא מטריד, אז לא שמים לב אליו. והיא אמרה לי, לא מדמם לך. ואז הלכתי, בדקתי, גיליתי גם את הסיפור של אוניקס ועוד מאות של אנשים, שבעצם אחד הדברים הראשונים שהגוף שלהם עשה ברגע שהוא הגדיל את תקציב תאי הגזע שלו, זה לבנות מחדש את החניכיים. החניכיים שלי היום בריאות לחלוטין. תענו, איזה כיף. בואו נדבר קצת על תודעה ועל איזון המוח. דפנה, מה אנחנו רואים כאן? אחד הדברים המדהימים שהמדבקה, בעצם השימוש במדבקה עוזר לנו, הוא מסייע לנו לצלילות המנטלית, לריכוז, ומי שמתרגל יוגה ובכלל יודע שנדרש הרבה מאוד ריכוז בשביל להיות בתנוחות המתאימות ולהוציא את המקסימום מפעילות הגוף. וכאן יש פה בעצם אישה בת 77 שהייתה מדריכה של יוגה, שבמהלך כל הניסוי הניחה את המדבקה בחלק האחורי של הצוואר. בביקור השלישי שלה היא ציינה שהמשמעת שלה בביצוע התרגילים של הבוקר והמדיטציה השתפרה מאוד, והיא ציינה שהיא גם חולמת במהלך הניסוי, השנה שלה נעשתה גם עמוקה יותר. אחד הדברים המדהימים שאני יכולה להעיד מתוך השימוש הפרטי שלי, אני מתרגלת מדיטציה כבר הרבה מאוד שנים, ואין ספק שמאז השימוש במדבקה אני מעמיקה בתוך המדיטציה, השינה שלי הפכה להיות הרבה יותר עמוקה והרבה יותר איכותית. וגם אם לפעמים אני ישנה עד 6 שעות בלילה או אפילו פחות מזה, אני עדיין קמה מאוד מאוד ערנית, אין לי צורך לנוח במהלך היום, אני פשוט מתפקדת לאורך היום, אני אוטוטו בת 54. אני כבר בחצי השני של המאה. זה עובד. זאת האמת? חצי מאה עברה. תשימו לב, תסתכלו, דיברנו קודם על אחד הצרכים הגדולים בחברה הישראלית, לרוגע, להפיג פוסט-טראומה, חרדה, דיכאון. תסתכלו איך רמת המתח במוח, וזה בהפרשים של 3 שבועות, כן? הולכת ויורדת. אחת מהסיבות לזה שאנחנו במתח זה בגלל המתח במוח, המחשבות הטורדניות. הדבר הזה הולך ומשתפר מעצם השימוש במדבקה. איזה תענוג. אני דרך אגב מעיד על אותו הדבר, גם השנה שלי הפכה להיות
מדהימה. החלומות הפכו להיות צבעוניים, אני קם בבוקר, אני זוכר חלומות, דבר שלא היה קודם. זה חיים אחרים, ומגיע לנו לחיות טוב, לא? מה אנחנו עושים פה? מה אנחנו רואים פה, דפנה? כאן יש פה מקרה של אישה בשם סילביה, שקיבלה מדבקות בכלל לטיפול בגב התחתון, ובהמשך מה שקרה לה היא נכוותה מעל השפה, והיא אושפזה במחלקה של כירורגיה פלסטית באיכילוב למשך 8 ימים. בעזרת השימוש במדבקה בעצם, תהליך הריפוי שלה הוחש בצורה משמעותית, כי במשך 10 חודשים היא לא ממש הצליחה להחלים. כמו שאמרנו, בגיל מבוגר יותר, הרבה יותר קשה לגוף להחלים ולרפא את עצמו. אפשר לראות שהצלקת מהכוויות פשוט נעלמה לה לחלוטין, העור שלה נראה הרבה יותר טוב והרבה יותר מתוח. אני לא חושב שיש משהו, בטח בגיל כזה מתקדם, שיכול לאפשר כזה ריפוי, וגם העלמה של צלקות. והנה עוד דוגמה, זאת אישה מעל גיל 60, מארצות הברית, שתגנה ממתק בשמן עמוק לנכדים שלה, בכיף, ואיכשהו פגע בסיר והשפריץ עליה שמן רותח, והנה התוצאה, אתם רואים אותה פה, ככה נראתה הקביעה שלה, זה קביעה בדרגה הכי גבוהה שיש. אישה בת 60 פלוס, עם קביעה כזו, תסתכלו איך זה נראה אחרי. אפילו סימן לא נשאר. עכשיו תסתכלו על תהליך הריפוי שלה. הדבר הראשון שהיא עשתה בהמלצת חברה, שהיא חברה גם שלנו, שקוראים לה ורוניקה, אמרה לה מיד, תדביקי קרוב לזה, לא על, ליד, את ה-X39, יום ל-12 שעות. תדביקי. הנה תהליך החלמה טבעי של הגוף שהוא מאוד מאוד מהיר, אתם רואים זה אחרי 4 ימים מיום הקביעה, זה אחרי 7 ימים, כאן אנחנו 19 יום אחרי, כאן אנחנו חודש אחרי, כאן חודש וחצי, זה כבר כמעט נעלם, ולאחר עוד חודשיים, סימן לא נשאר. מדהים, וזה אמיתי. על מה אנחנו מדברים, דפנה? אנחנו מדברים בעצם מעבר לשימוש המדהים במוצר, יש פה גם אופציה נוספת להפוך את זה לעסק. הרבה אנשים היום מחפשים פתרונות חדשים, הרבה אנשים מבינים שהתעשייה הזאת של ה-wellness, ריפוי, כל מה שקשור לבריאות ואיכות חיים, היא תעשייה שהולכת וגדלה, והם רוצים לקחת חלק ממנה ולהיות חלק מהדבר הזה שבעצם משנה את העולם, ואני מעיזה להגיד משנה את העולם, כי העולם אחרי הקורונה הוא לא אותו עולם, ויש הרבה מאוד אנשים שמתעוררים ומבינים שעבדו עלינו, אולי יש דרך אחרת, אולי יש דרך נוספת שבה אנחנו יכולים לקחת את הבריאות על עצמנו ולהחזיר לעצמנו את החופש, גם את החופש ברמת איכות החיים, גם את החופש ברמת החיים, וגם את החופש להיות מסוגלים לעשות עסק דיגיטלי מכל מקום בעולם, היום כבר ב-82 מדינות. אז בוא סער, תן לנו קצת טעימה, איך זה יכול לקרות. לפני שנעבור לטעימה, אני קצת קורא מחשבות, ויש כאן כמה אנשים חדשים שכשהם שומעים את המילה עסק, הם אומרים, כל מי שנמצא פה הוא איש מחירות. האם זה נכון, דפנה? ממש לא. אוקיי. אנחנו לא אנשי מחירות. אנחנו בונים קהילה. הקהילה הזאת הולכת וגדלה, וזו קהילה של אנשים שבחרו להפסיק להזדקן, להיות בריאים, צעירים, להרגיש טוב ולעשות טוב לעולם. אנחנו בונים קהילה. עכשיו בואו תסתכלו איך זה נראה. קודם כל, כמו שדפנה אמרה קודם, הצורך בתאי גזע כפתרון בריאותי בעולם רק הולך ועולה. התעשייה הזאת שמתעסקת עם תאי גזע בכלל באופן כללי, הולכת לצמוח פי 1,500 בשנים הקרובות. ואני מזכיר לכם שלנו יש פתרון להפעלת תאי גזע הכי פשוט וגם הכי זול והכי יעיל שיקר, שקיים בגלל שאנחנו, זה קורה מתוך הגוף עצמו, זה לא על ידי הזרקה חיצונית ופיקוח רפואי ולנסוע לחול ובדיקות וזה, זה קורה לבד, ביום יום, מזה שאנחנו פשוט מדביקים על עצמנו בבוקר מדבקה. עכשיו, בתוך הצורך הגדל וההולך הזה, יכולה להיות לנו פיסה מהעוגה הזאת. מי רוצה? שיגיד אני.
תסתכלו. בואו ובואו נדבר קצת על מה שאנחנו שקורה בעולם. ישראלים, דפנה, מה זה אומר? מה קרה בשנה האחרונה בחברה כאן בישראל? תסתכלו כאן על כל המדינות שמופיעות כאן בטבלה, הישראלים מובילים בראש 650% גדילה. עכשיו, למה אנחנו בעצם כל כך מצליחים? אחד, יש לנו פה מאוד גדול. ידוע שאנחנו ישראלים מאוד דעתנים. שתיים, לכל אחד מאיתנו יש את הצורך כשיש לו משהו טוב שקורה לו, להעביר את זה ישר למישהו אחר. אנחנו מאוד מאוד רגילים לחלוק ולדבר אחד עם השני. שלוש, לכל אחד מאיתנו יש איזה קרוב משפחה, כי אנחנו היהודי הנודד, יש לנו קרובי משפחה בדרך כלל בכל העולם, ואם לא לנו, אז לחברים שלנו, לשותפים שלנו ולשכנים שלנו, מה שבעצם מאפשר לנו לספר על דברים בצורה מאוד מאוד מהירה, וגם אנחנו מאוד מאוד אמביציוזים. חוץ מזה, אנחנו עושים את כל הדבר הזה ואת כל הגדילה המדהימה הזאת בתקופת מלחמה. זה כמעט בלתי נתפס שאנשים שנמצאים במצב מלחמה, עם אובדן מאוד מאוד לא פשוט, מה-7 באוקטובר, עם המון המון טראומות וכאב, עדיין מוצאים את הכוחות ואת הנחישות לקום, ליצור משהו חדש ולהסתכל על החיים בעיניים וללכת קדימה. זו תכונה שהיא מאפיינת בעיקר ישראלים. אני יכולה להעיד בתור מישהי שחיה המון שנים בחו"ל, אנחנו נחשבים תמיד לאמיצים, חדשניים, יש לנו פה ממש בשורה להביא אור, תרתי משמע, גם ברמה הטכנולוגית וגם ברמה של תודעה. ואותם אנשים שאפשרו את הצמיחה הזאת של 650% פה בארץ, אני רק מזכיר לכם, גם משתמשים במדבקה, מפעילים לעצמם את תאי הגזע. אם אתם זוכרים מה קורה בתוך הגוף, בתודעה, תוך כדי זה, אתם יכולים להבין איך אפשר, למרות המלחמה ולמרות זה, להגיע לכאלה הישגים ולחיות טוב, ולהרגיש טוב, ולהיות שמחים ומאושרים, ולהצליח. נעבור הלאה. בגדול, דיברנו על בניית קהילה, אני לא אכנס יותר מדי לקטע של הרמה העסקית, איך הדבר הזה עובד, אבל כמו שהמדבקה הזאת היא חשיבה מחוץ לקופסה מבחינת הטיפול של הגוף בעצמו, גם העסק הזה זה חשיבה מחוץ לקופסה, כי עיקרון, ככל שהקהילה שתקימו תהיה גדולה יותר, אתם בעצם מייצרים לעצמכם נכס מניב, ההכנסה הגדולה היא ההכנסה הפסיבית, יש בונוסים על עוד בונוסים וכולי, ככל שתתקדמו ותגדילו את הקהילה, ככה גם רמת ההכנסה שלכם תלך ותעלה, ודרך אגב, ככל שתתקדמו, גם רמת ההכנסה שלכם לא תהיה תלויה יותר מדי בזמן שלכם, אלא תתוגמלו על כל המבנה שבניתם ושבעצם השפעתם ועזרתם להרבה אנשים באופן אישי וגם באופן עקיף לחיות את החיים האלה. זה דבר מדהים, דבר מדהים. מה אנחנו רואים כאן, דפנה? פה אנחנו רואים את איתן מביא המון המון כבוד לקבוצה הישראלית פה, הוא נמצא כאן בכנס בדלס, מקבל בעצם את הדרגה הבכירה ביותר, והדרגה הבכירה ביותר בעסק זה אומר מי שמצליח להשפיע טוב על כמות גדולה מאוד של אנשים, וככל שיש השפעה יותר גדולה, משם גם זורם השפע. זה דרך אגב דיוויד שמיט, הממציא והמנכ"ל של החברה. זאת המטרה הראשונה שלכם, אם תבחרו באמת לא רק להשתמש אלא גם להעביר את זה הלאה, תראו כמה זה פשוט, לעזור ל4 אנשים לשנות את חייהם, ומשם אחר כך הדבר הזה, לעזור להם לעשות את אותו הדבר. זה בגדול. כמובן שאת הדרך אתם תעשו יד ביד עם מי שהביא אתכם, שמאחוריו יש אנשים שהם ותיקים יותר, שיעזרו ויתמכו. מה שמדהים כאן, שבניגוד לכל עסק אחר, למרות שאנחנו כביכול עושים כולנו את אותו דבר, אין תחרות, ההפך, אנחנו עוזרים ותומכים אחד בשני, אנחנו מגדלים מנהיגים, כי אנחנו רוצים שכולם יצליחו, כי יש כאן מה שנקרא, ואהבת לרעך כמוך. העסק הזה וגם המדבקה מבוססים על העיקרון של אהבת לרעך כמוך. קודם כל אנחנו נותנים את האהבה לעצמנו, והדבר הזה, אנחנו מלמדים אחרים לעשות את אותו הדבר. מדהים, מדהים. איך אנחנו עושים את זה תכלס? בואו נדבר שנייה על השיטה. איך אנחנו עושים את זה? כל מה שנדרש מאיתנו, קודם כל, זה להשתמש במוצר. בלי זה אנחנו לא יכולים לספר על משהו שהוא טוב, כך שנדרשת פה לגמרי אמת וכנות. הדבר השני זה לפתוח את הפה
ולהסכים בסך הכל, לדבר עם 3 אנשים ביום, ולספר להם שהמוצר הזה קיים. אחר כך אנחנו כמובן עושים להם פולו-אפ, בודקים איפה הם ביחס לגילוי החדשני הזה. שוב, הרבה מאוד אנשים מחפשים פתרונות, יש את אלה שיגידו לכם כן, יש את אלה שיגידו לכם רגע אולי אני צריך לבדוק, יש את אלה שלעולם לא יגידו לו, ויש את אלה שיגידו לכם עכשיו אנחנו רוצים, אוקיי? וזה לגמרי טבעי. ויש אנשים שבטח הזמינו אתכם כמו שאתם נמצאים כאן כרגע, אתם תוכלו להזמין אותם למצגת כזאת שקורית בעצם כל יום שני 9 בערב, וכל פעם מישהו אחר מעביר אותה. פשוט וקל. בנוסף לזה יש פה אתר נפלא, שמי שיצרה אותו זאת אוניקס, שהיא בעצם החונכת של כולנו. האתר הזה הוא אתר באנגלית ובשפות נוספות שנקרא בילד 331, כל השיטה נמצאת שם בשלבים מאוד מאוד פשוטים, כך שכל אחד יכול בעצם כל רגע נתון להתחיל וללמוד מכל מקום בעולם. הנה סער נותן לנו פה קצת הצצה לתוך האתר. עסקים, הכל מה שנקרא מוכן, הכל כתוב, ואתם לומדים תוך כדי עשייה. מדהים, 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 מדהים. בואו נחזור למצגת, רק הראיתי לכם, אתם יודעים, כי תגלשו לשם, תוך כדי זה, יש הרבה איך ללמוד. אז חברים, אולי, רק אולי, מתאים לכם, מי שפגש את זה עכשיו פעם ראשונה, להתחיל כבר עכשיו. עכשיו בואו נשאל שאלה כזאת. מעבר לבריאות, שזה, אתם יודעים, זה סוג של נס, שהדבר הזה מאפשר, יש גם חלומות שאנחנו רוצים להגשים. שבדרך כלל מוגבלים בגלל המציאות. לא, אני צריך לעבוד, לא, אני צריך להתפרנס, אוי, יפטרו אותי, אני צריך להביא איקס שקלים בחודש, צריך להאכיל את הילדים. מה יקרה כאשר תתחילו להניע את עצמכם לכיוון של חופש כלכלי? חופש כלכלי זה אומר לייצר הכנסה פסיבית. מה יקרה? איך החיים שלכם ישתנו? איזה כוח יהיה לכם להתחיל באמת להגשים את החלומות שלכם, את הייעוד שלכם, להיות באמת מי שאתם. תחשבו על זה. האם מגיע לכם להיות בריאים? מגיע לכם להיות חופשיים, מכאבים, חופשיים כלכלית? דרך אגב, מי מחליט עלינו ועל החיים שלנו? הממשלה, הבוס, האילוצים, המחלות. רק אנחנו מחליטים. אתם מוזמנים להחליט. למה? שר הבריאות הקרוב של ארצות הברית, דרך אגב, הוא משתמש נלהב של ה-X39. הידעתם זאת? ושר הבריאות של ארצות הברית עומד לעשות שינוי משמעותי מאוד מאוד גדול ב-FDA. ה-FDA הוא כל עולם התרופות, כל הגישה העולמית הולכת להשתנות לכיוון של מה ש-X39 יודע לעשות לגוף האדם. אז רק תיקחו את זה בחשבון, אנחנו בפתח של מהפכה עולמית. פתח של מהפכה עולמית שתעשה שינוי חיובי, מטורף, בכל הנושא של הבריאות בעולם. אז למה לא? למה לא אתם? למה לא עכשיו? הפעולה הראשונה, למי שחפץ, זה פשוט להזמין את המוצר ולהתחיל להשתמש בו. עצם הפעולה הזו כבר פותחת לכם גם את האופציה לעשות מזה, שנקרא בניית קהילה. זה לא חובה, זה רק מי שרוצה, וגם לא חייבים לעשות את זה מההתחלה. אפשר לקחת את 3 חודשים הראשונים של ההתנסות, ולראות מה קורה בגוף, לשים לב לכל הדברים האלה, כי עד שלא תחוו את זה בעצמכם, ולא תדברו מהלב שלכם, מה הטעם? אנחנו מדברים רק אמת, ורק מתוך הלב, כי זה מלב אל לב. אז אתם מוזמנים לעשות כבר עכשיו את הצעד הראשון, אם החלטתם, תפנו למי שהזמין אתכם לפה, והוא יעזר לכם. מאוד פשוט, פשוט וקל. לסיכום, דפנה. אז כמו שאתם רואים, יש פה בעצם מוצר קל מאוד לשימוש, לא חודר לגוף בשום דרך ולא פולשני, זו לא תרופה ולא תוסף מזון, הוא עובד בשיטה טבעית יחד עם הגוף שלכם, הגוף מחליט מה הוא מרפא קודם, וכל מה שנשאר לכם זה לקבל החלטה.
אם אתם רוצים להיות חלק מהדבר הזה עכשיו, אולי מחר, ואולי אתמול, כי אתם כבר לא יכולים לחכות. אנחנו, וזה הזמן, אנחנו סיימנו, נכון? כן, אנחנו דרך אגב, דפנה ואני, כשדוד דנה, דוד, תפתח רגע מיקרופון, תגיד שלום. נו, שרק תקפוץ לפרונט, שיראו על מי אני מדבר. אתה יכול לפתוח מיקרופון, דוד? עכשיו פתחו לי. בבקשה. זה דוד דנה. זה האיש המדהים שלפני שנה ו6 חודשים הרים לי טלפון, שלח לי כמה חומרים, איזה סרטון לראות. דפנה ואני נסענו עד שלומי כדי לפגוש אותו, ובאותו רגע אמרנו לו כן. עד היום אנחנו מברכים אותו וגם את עצמנו על ההחלטה הזאת, על זה שהוא הזמין אותנו, על ההחלטה שעשינו, ועל זה שלא התעכבנו, שאמרנו מיד כן, וחיינו השתנו. כמובן בהדרגה, הכל תהליך. אז עד כאן לעכשיו, קצר. אז גם לזה, קצר, גם לזה עזר לדלקת ברכיים, כי אני עוד מטפלת שיאצו, ואיזה 2 סבלתי מדלקות, שום דבר לא עזר, לא אלקוקסיה, לא פיזיותרפיה, כלום. והתחלתי עם המדבקות, ואחרי 4 חודשים פשוט קלטתי שנעלמו לי הכאבים. עשיתי ימי התרמה לחיילים, יום שלם על הברכיים, וקלטתי שהן לא כואבות, ומאז שכחתי מהם. גם דלקת כתף שהייתה. בקיצור, המדבקה עובדת, בלי ציפיות, מקבלים הרבה מתנות ממנה. כל פעם יש עוד ועוד ועוד, הגוף עובד וזהו. אז היה בוער בי ככה לחזק בשביל נעמי, שתדע שכדאי להתחיל ולקבל את מה שהיא עושה.